אבי, אבל אני צריך לקום לעבודה, הוא מועץ השקעות. מי? עזר. איזה השקעות? מישהו בא להשקיע בה בשתיים, בישראל אף אחד לא עובד. כולם נוכלים. אתה קורא לי, מה זה? אתה קורא לי בנטלר? לא לך, לאלה שבאים אליך. זה אחד הגמורים, זה אבי? מי? עזר. הוא בחור טוב, טוב. הוא בחור טוב. עזר, אני אקנה לך מכונה לטוסטים פה, משהו, נתחיל לבוא לישון אצלך פה, נביא לך את רוני, את אורה. למה אתה אומר? התחיל לבוא לישון אצלך. למה לישון, אחי? מרקוס, אפשר להיפגש בפרלמנט. מרקוס, זה שמח אותי לדעת אם אתה תלבש את זה, אחי. אצל משה הוא שם, זה בייטלר. למרות שהוא אירח אתכם יפה. מה זה בייטלר, אחי? עשה לכם אבטיחים, נקניקים. שילמתי על זה, אבל מה זה בייטלר? שילמת לו על כל הצלחות והוא לקח את זה חזרה, הוא אכל את זה בתת. מה זה בייטלר, אחי? אה? מה זה בייטלר? תשאל את מוטי, הוא יספר לך, הוא כל היום צועק, כמו שתי רגל בייטלרים. אבי, מה עושה מוטי? איזה מוטי? מוטי ברגה. כל היום, קונה בסופר. יעקב, אתה רוצה 4 גבים קולה ב-28? לא יאומן, זה מה שהוא עושה את זה? יש לזה כסף? הוא עושה איתי, הוא מוכר הרבה... מה, זה הכל שחור, אה? הוא עושה תירה. מרקוס, איזה מידה אתה בנעליים? 43. הבנת מה זה ביבי ושביבי ורבין? מה יכול לעשות לך ראש ממשלה? אתה הבנת איך שיחקו את סלקום, את כולם, איך הורידו את המחירים? לא הבנת. זה המצב, מותק שלי. צורק לי העיניים פה, אין חלון. מה זה אין חלון? וואלה, אתה פה נהנה פה מהמים אבל החמים. איך אתה מעשן, נצי? אתה היית פותח את החלון, העיניים? אני בייטלר. אתה לא בייטלר. הנה, אמר לך, אתה לא בייטלר. איזה גבר, הוא אחי, הוא קלט. בסופו של דבר אמר, אתה לא בייטלר. אבי, הוא צריך לקום לעבודה מחר, בן אדם. אבל צורק לי העיניים, מה אתה רוצה שאני... מה זה, סבון בעיניים? לא, אתה מעשן פה, פה אין אוויר, מה? הכל חנוק פה, אבי. אתה אומר שהדירה יותר טובה, תסתכל את הדוד שמש למעלה. לא, זה בחיים, זה קצת, אתה יודע אם הייתי מתחבא, להיכנס, אתה צריך לשים מסכה. כן, מסוכן. פה חס וחלילה נדלק משהו, לא מכסים את זה, לא שמים בבוידן, למעלה. זה שלקח פה אחריות והתקין את זה, מסוכן. יכול הוא שם בהריגה. יאללה, 10. גם אני. אתה רעב פה, מרקוס? כן. מה, נאכל משהו? איפה? בסודוך? דיבר לך יאללה, נחכה. אני לא, אחי, אני לא. באמת שם טוב. מה, אחי? לא, אז בוא נלך הביתה. זה לפני, אחי. מה, אבל זה מתאים עכשיו? עכשיו יש קצת טוב, עכשיו